אהלן חברים, כאן שמעון אמסלם, ויש לי חדשות מדהימות בשבילכם. עם מעוף לעמית, עובדי העיריות והרשויות המקומיות חיים יותר. יותר ספורט, יותר תזונה נכונה ויותר בריאות. עופר! אתה יודע שמגיע לך פגישה עם דיאטנית קלינית ואצלך בבית? ועד ציפורה, יכולה להזמין מאמן כושר אישי, צעיר, חטוב, עד הבית. אבל אני נשואה. עוד יותר טוב, אני רושם אתכם לאימון זוגי. הלו, מה? מה מעלית? השתגעתם? אתם מפסידים מלא כסף. בוא אחריי. עם אפליקציית רמבל, הצעדים שלכם הופכים לפינוקים. ארוחות בוקר, כרטיסים לסרט, מאמן אישי, פילאטיס. הופה, הרווחנו! הגיע הזמן לקצת איזון בחיים. מה את אומרת, נוגה? לשום אותך ליוגה? עוד יקום. שב. אתה יודע שמגיע לך סקר מנהלים? בדיקות מקיפות, המלצות רפואיות, מנהלים, לא צחוק. ומגיע לכם עוד המון, רופאים מומחים, קיצור תורים, פסיכולוגים, סדנאות, ועוד, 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 אבל נגמר הזמן. אז אל תוותרו לעצמכם, כנסו לאתר מעוף לעמית ותתחילו לחיות בריא יותר.